יופי הנרות. חג חנוכה היום. נכון. את יודעת מה אוכלים בחג חנוכה? בטח שאני יודעת. מצות. מה פתאום? טוש טוש. לא? משהו מתוק. אה, אז תפוח בדבש. מה פתאום? את ממש טוש טוש. לא? לא, פזי. בחנוכה אוכלים סופגניות. אה, נכון. תשאירי לי. מעופרת יצוקה. מה? מה פתאום? מעופרת יצוקה. זה סביבו מעופרת יצוקה, היא בלבלת. אז תשאיר אתה. טוב. אמי עבדה לביבה, לביבה חמה ומתוקה. ימי. אבי הכין סביבו לי, סביבו מעופרת יצוקה. אני אוהבת חמה. חג שמח. חג שמח, מוקי. חג שמח.